שלום לכולם, פוני פונה יותר לבנות. עיקרון, אני התחתנתי בחול לפני 3 שנים ואשתי פשוט לא הגיעה וקניתי לה הרבה מאוד דברים, דברים חדשים לגמרי. חלק פתחתי רק להסתכל מה זה. נגיד זה, קצת יש פה דברים כאלה לחורף. זה כפי שאתם רואים חדש לגמרי. זה פוקסקום. גם חדש לגמרי, זה מידה 44, יש פה גם זה לספורט, כעיקרון רוב המידות פה מדיום, וכמובן המידות האלה הן אזיאטיות, זה מסין, אבל אצלנו חצי מסין מגיע, אני יודע שרק דבר כזה, שלפי דעתי מאוד יפה, יש פה 10 כאלה, עולה לפחות כל אחד 10-15 שקל, זאת אומרת רק פה יש 200 שקל, ופה יש הרבה מאוד בגדים, יש פה גם סמלות כאלה קצת שאפשר לקחת, יש פה הסבר מה לעשות איתם, סרטיפיקט, פלסטר, יש פה דברים קצת יותר, אני קורא לסקסי, לא רוצה לפקוד זה. יש פה הרבה מאוד דברים. כמובן, אני כל לא שולח לאשתי, אני מתגרש, אני לא ראיתי את השנתיים וחצי. זה מידה M. אם יהיה צורך, אני אפתח ואני אראה לכם את זה נראה. אני אפנות אליי, אני אראה שזה סט, וזה קצת ללילה. משהו כזה, הפוך כמובן. יש פה הרבה דברים, כל הדברים האלה, יש פה דברים סגורים, יש פה אדום, שחור, ירוק, טוב חדש לגמרי. כל הסט הזה, אולי לבנות קצת יותר צעירות, אבל לכולם זה מידה M. תעשו בסין, אביד לוף, חלק מהם, חלק מזה במקומות אחרים, פה גם משהו אפילו דמוי אור כזה, קצת, אני לא יודע, בכם לא מלואשתי כזה, אני יודע איך אני לגעת בזה אפילו, אבל יש פה סט כולל הכל, חלק ללילה, חלק לדברים אחרים. כל זה ביחד, אני רוצה על זה 250 שקל וזהו. כל מידה מדיום, יכול להיות מדיום שמאל, משהו כזה, יחסית לבנות בארץ, אז לא לבנות גבוהות. וזה עיקרון כל הבגדים שיש לי, חלק שלחתי לה, חלק פשוט לא נכנס, כי לשלוח לחול זה קצת יקר. ואם אתם תפנו עליי, אני אנסה לעשות, פשוט יש בעיה, אני לא יכול לראות כל כך הרבה תמונות, יש פה לפחות 20 פרטים, רק את אלה, עולים די יקר, יש פה סט מלא, זה לחורף, כל אחד עולה 100-200 שקל, יש פה סך הכל, אני חושב, סביב 1,000 שקל, אני רוצה על זה רק 250 שקל, אני שומר את זה בצד, זה אצלי, אף אחד לא נגע, אף פעם לא לבוש, אף פעם לא נגעו בזה. זהו, אתם יכולים להסתכל בערוץ שלי, ואם אתם, יש לי הרבה דברים אחרים, לא כולם לבנות, אבל יש גם וידאו בחול ובכל מיני מקומות, ואין לי הרבה מה לעשות עם זה. וכל אחד שרוצה, יכול לפנות עליי, אני גר בחדרה. אני יכול, יש פה חדר נפרד, כמובן, שאתם תגידו לי, אני אסתכל, אני לא יודע כמה, אני לא יכול לעלות 30 תמונות של כל דבר שאני קניתי. אני רוצה גם לזכר איפה קניתי. אחד פה פוקסקום, קניתי בארץ. וחלק, רוב קניתי בחול, וזה שחור, אדום,
צהוב, כחול, כמו שאתם רואים, אבל הכל מידה מדיום, בינוני, אבל סיני. זאת אומרת, סיני זה אומר שקצת, אולי קצת יותר קטן ממה שיש בארץ, כמובן שאני לא רוצה לפתוח את זה, חלק פתוח, ככה זה הגיע, אני פתחתי כי כעיקרון הכנתי הכל לאשתי, אבל אני לא אגיד מה אני חושב עליה, בזבזתי לה יותר מדי מהכסף. זה מה שקורה ש... טוב, רוצים לעשות טובה לבן אדם והוא לא מבין את זה. בסוף אנחנו נפרדנו, אני גם מחפש עכשיו אישה, בגיל 35 מינוס, אני 44, עוד מעט ביולי, וקיצור זה אני רוצה למכור ב-250 שקל, ויש פה לפחות 1,000 שקל פלוס, אבל כולם אותו מידה. זה 44, כולם כל השאר מדיום, אז מבנות אם מישהו יוצא, בבקשה, יכולים להגיע עם בעל, לא יודע, מישהו שאם אתם מפחדים להישאר איתי ביחד או משהו כזה, למדוד, שהוא יסתכל, להמליץ לכם, אני בטוח שאתם יודעים שרק את זה, ואתם רואים זה לא קרוע, זה חדש לגמרי, רק זה עולה די יקר בארץ, עכשיו מחירים רק עולים, ואני קניתי את זה בשנה וחצי האחרונה, כי הייתה צריכה להגיע ולא הגיעה, ובזבזתי יותר מדי כסף עליה, ופשוט אין לי מה לעשות עם זה, ורוצה למכור. אז אם אתם רוצים, אתם יכולים להגיע עם חבר, או בעל, או לא יודע, מישהו, אם אתם במידה הזאת, מטר 60 או 62, משהו כזה, מדיום כמו שאמרתי, ואני אנסה להכניס כמה אולי לינקים איפה קניתי את זה ואיך זה נראה שם, אבל קניתי את זה בשנה האחרונה, אז לא בטוח בשנה וחצי שהתכוננתי שהיא תגיע, ולא בטוח שהכל קיים עדיין באתר, אבל יש פה דברים מה שנקרא סקסי, יש פה דברים ליום יום, דברים כאלה לא יודע כמה אתם לובשים בקיץ שלנו, וקיצור זה מה שיש, אני רוצה למכור את זה ב-250 שקל וזהו, פשוט מה שנקרא לעבור את השלב, כי